שלום חברים וחברות, היום אנחנו נעשה אנבוקסינג לאוזניות של מרלי מדגם Positive Vibration. אוקיי, כמו שאתם רואים מקדימה יש תמונה של האוזניות, רשום פה Positive Vibration ו-Earth Friendly Headphones, שזה אומר אוזניות ידידותיות לסביבה, כן? אלו אוזניות ידידותיות לסביבה, מה שזה אומר בעצם, לפי מה שקראתי עליהם בכל אופן, זה שאוזניות מרלי למעשה מייצרות את האוזניות שלהם עם חומרים שניתנים למחזור. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו פה. מהצדדים עדיין רשומים כל מיני פרטים על מחזור שהם תורמים. מהצד הזה אנחנו יכולים לראות תמונה של בוב מרלי, תמונה של אוזניות ועוד כל מיני תכונות מרכזיות. בוא נראה מה יש לנו כאן. כן, הם רושמים שיש להם קריות אוזניים נחות, אלומיניום שניתן למחזור, רמקול 50 מילימטר, כבל מצופה בד, פלסטיק אשר ניתן למחזור, ושלט אינטגרלי עם מיקרופון מובנה, מה שאנחנו רואים פה. אוקיי, בוא נפתח את האריזה. באמת נראה כמו ש... נראה שזה קרטון שמוחזר, אני רואה, שם לב לפי הצורה שלו, החספוס שלו, הצבע הזה. זה באמת מזכיר משהו ממוחזר. אוקיי, זה נפתח. נראה. זה גם עושה לי כל מיני אבק מעניין על הידיים. אוקיי, אלון המשתמש. וואו. אתם לא נפתח את זה, לא מעניין. מה עוד יש פה? כל פניות. עוד אלון. זה האחריות, לא מעניין גם. בואו נעיף את הדברים האלה הצידה ואלה אוזניות. אוקיי, בואו נראה מקרוב. אז מהצד אנחנו יכולים לראות את הלוגו של מרלי, צד שני גם לא מפתיע, זה הרצועה של הראש, זה עשו מבד נעים, צד השני בד דומה, יש לו דוגמה אחרת, הוא טיפה מרופד, האמת הוא ממש טיפה מרופד, הייתי מצפה ליותר. הפדים של האוזניות לעומת זאת הרבה יותר נעימים, הרבה יותר נוחים, נראים לפחות. האמת הן מאוד קומפקטיות יחסית לאוזניות של 50 מילימטר. אוקיי, מה יש לנו פה? זה השלט. הנה, אני רואה את המיקרופון, פה כפתור אחד, נראה. הם החליטו שכפתור אחד זה מספיק. זה בטח לפליי בפאוז. אוקיי, הנה החיבור, הקבל הרוג, דקיק, אבל בזכות זה שהוא הרוג, אז כנראה הוא לא יקרה בקלות. הם נפתחות ככה. ציר, יש פה מין קפיץ, בוא נראה מה עוד יש מעניין, נראה שכיסינו את הכל, נשאר רק להקשיב, סבבה. טוב, אז אני כבר הקשבתי לאוזניות האלה, אני יכול להגיד לכם שאחרי האזנה של כמה ימים אני יכול לומר שנהניתי מאוד מהאזנה עליה. הצליל שלהם טוב ממש, הוא נשמע מעולה במוזיקה רגועה ופשוטה יחסית. אנשים ששומעים בעיקר רגעי, רפ, פופ, ייהנו מהם מאוד.
אני חושב שהם בעצם מותאמו למוזיקה הזו, כמו, זה בעצם מה שהם מייצגות, מרלי, בוב מרלי, רגעי, הם התאימו את זה למוזיקה הזו כדי שזה יישמע בהם הכי טוב. לכן, מה שאני בא להגיד גם, זה שיש להם חיסרון, שמוזיקה מוסד פרטים, כמו ג'אז, מוזיקה קלאסית, רוק מתקדם, הבאס היה ממש מודגש, והוא חיסה את יתר הדווחים של הצלילים, לא הייתה הרמוניה ממש כמו שצריך, אז זה לא אוזניות לאנשים ששומעים מוזיקה כזאת. חוץ מזה, אוזניות מאוד נוחות, העיצוב שלהם סולידי, הוא בוגר יחסית ליתר הדגמים, המחיר שלהם טוב. אני ראיתי אותם היום בזאפ למשל ב-270 שקל, אני חושב שזה עסקה לא רעה למי ששומע מוזיקה פופ, רגעי, מוזיקה כזאת. אני חושב שזה עסקה לא רעה בכלל. זהו, אני מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד מידע על האוזניות, אתם מוזמנים לקרוא את הביקורת המלאה באתר שלי, הלינק נמצא למטה. ואם אהבתם את הוידאו, אל תשכחו לעשות לייק ותירשמו לערוץ כדי לקבל עוד ביקורות מעניינות. שיהיה לכם המשך יום טוב. ביי ביי.